טוב חבר'ה, כולנו התעוררנו בסוף. פה ישנו, אני ישבתי באמצע. אבל ישנו ביחד, כל אחת ישנה קצת. כן, ישנה פה, אני ישבתי פה, לא, וישנה בקטע שם. של כאילו, זה לא שכולנו הלכנו לישון וזהו. קיצר, כן, אני שמרתי עליהם ישנים. קיצר, אנחנו משחקות וזה, נהנות, ומצאנו את הבוקסה עדיין פועלת. למה התנתקנו מהבוקסה? כי נגמרה לה הבטריה, אבל... היא אמרה משהו עם... באמת לא משנה, את הורסת לנו את הסיפור. אז לא נגמרה אבל הבטריה. היא עמדה להיגמר. כן, היא אמרה שנגמר הבטריה. No battery, please chat. בדיוק. חברות, יש פה כרית אחרונה, אני רוצה. הצופים רוצים כרית? אנחנו הלכנו